מתם צעקתי עליי? לא צעקת. כבר הרבה זמן לא צעקת. אולי כדאי ש... שלא נחל. נו, בואי, נעשה את מהר. די, לא, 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 אני צריכה לחזור. למה? כי אח שלי מחכה לי. שיחכה קצת, הוא ילד גדול. באתי בשבילך. אתה בהפתעה. בסדר. אולי תבוא לארוחת ערב היום? כן? אני אשמח שתכירו. כן, אבל... סבי יין. אני אבשר. היי. מה, אתה חכה הרבה זמן? לא. טוב, נשאר לי עוד ממש קצת לנקות הבא. למה שלא תקריא לחבר הזה שלך שיעזור לך? אל תשחקי אותה. אני ראיתי אתכם. תעצור רגע. אני באתי לספר לך. אני הזמנתי אותו היום לארוחת ערב.
אחלה, סבבה, בסדר. מה סבבה? נו, אלון, די. די. תבין שיקה. די. תבין שיקה. שיקה. בוא הביתה. אתה תראה שיהיה היום כיף. חמוד, באמת חמוד. ראשונה במקלחת. זונה, ידעתי. איך אתה יכול שמחה במיטה שלך? לא, גם נשאר פה. אני ישן אלון, נכון? אמיר, נעים מאוד. נטע! נעים, נעים. כן. איזה סיונדה. צריך לזהר את זה, אחי? כמעט מוכן. לא, בואי שנייה רגע. הכנתי את הטופו הזה שאמרת לי. אני מקווה שיצא אחיד. אני בטוח יצא מעולה. אני רק פועלת לפי המתכון של השם. הכנת משהו מיוחד? היה... אמיר הוא שף במסעדה ממש גדולה בתל אביב. לא, לא כזו גדולה. מסעדה.
אתי, זה מעולה. כן? כן. אבל טופו זה פשוט כל כך חסר טעם שאפשר להרוס אותו. אני אומר שזה ממש לא נכון. כל הקטע בטופו שהוא סופק טעמים. והטעמים מעולים. עשה את זה פעם. זה גם דיאטטי. זה בדיוק כמו שחסר לי עכשיו, אה? מישהו רוצה יין? תבין, אם זו. כן, אני אשמח. היה טוב. לחייכם. לחיי המשק. וואו, כל הכבוד שאתם מסתדרים לבד. בטח לא קל. זאת המציאות. אני שאתה מתגייס בקרוב. אמיר היה בקבע. יש התרגשות? זה הבן שכן, שלך. שיהיה לך יותר קל לזהן פה את החקיר. מה אמרת? בשבת. אני מבקש סליחה. אבל סליחה. מי זה בכלל הזין הקטן הזה? אני לא מתבקש סליחה עכשיו. זה הבית שלי, אני אעשה מה שבא לי. מה? לפי הפרצוף שלך רואים שיש לך זין קטן. טוב, שלך בתאוות. אלון. אלון, תחזור לפה עכשיו! אני מצטערת. בסדר. לא, זה לא בסדר. לא, יעבור לו, זה הגיל, זה... לא קרה כלום. אני אסתכל. אני אסגר איתו. אתה צודק. אח שלך הזין בתחת הזה, הסתכל עלינו. אבל אין פה אף אחד. אולי הוא סתם עבר שם. כן, אופק היה פה. אולי הוא פשוט עבר והלך. את זה, שהוא מסתכל על זה. אך, אמיר, אתה מחייב לי. אמיר, אמיר, אתה מחייב לי. אמיר, די. אמיר, די, די. אמיר, די, רד ממני. אמיר, רד ממני. רד! עוף ממני, אידיוט. לך מפה.
לא תאיזה גרבחות, יא בן זונה. לך תזדהן, אתה ואין.